במקום מסוכן שנקרא לו הבית גר אדם מבולבל שנקרא לו אני ולמרות שיש שמש יש הרבה אנשים אפורים במקום קצת מגיל שנקרא לו הבית גר אדם מבולבל שנקרא לו אני כי למרות שיש כסף יש הרבה אנשים אני עכשיו מעונן במקום די מגיל שנקרא לו הבית ההורים נפרדים שיהיה יותר טוב על הבית שלי הוא נמצא בין רחוב לרחוב במקום קצת מפחיד שנקרא לו הבית בן אדם שם שוטר שלי בדיוק עכשיו מעונן עכשיו מעונן עכשיו מעונן